מכניסים את זה בתוך החגורה. It takes a lot of time, but you can use to get used to it. It depends on how frequently you wear it. No, but very quickly. One woman can make it for herself, or she has to... No, you don't need help. Also. You need help. Levad if she's good. Levad. No, no, I'm not. Shalosh, arba, chamesh. No, it's a tanul kama. היא עכשיו מדדה כמה אני צריכה שזה... עכשיו. כמה מטרים צריך? שבעה. אין כמה מטרים, יש שישה ירד. זה צריך להספיק. רזה, שמנה, באמצע, זהו. זה שישה ירד. וואן סייז. ברק לבד. הנה היא אומרת, 25 שנה היא עושה את זה לבד. מה קרה? וזה יפה מאוד. הם נולדו עם זה. את מקבלת את המיומנות? פה, בקטע הזה, את מתחילה לעשות את הכפלים. מה שאנחנו לא רואים. אצלה יש כפלים. תראה לך את זה. הנה, תראה שעושים עשר. לא מתחת, מתחת לאנוס. יופי, כפיים, גברות.